שלום לכולם, להלן נציג את האפליקציה שאנו עושים עליה את העבודה, נקראת iMovie, אפליקציה לעריכת סרטונים. האפליקציה נראית ככה, בשביל לערוך סרטון חדש נלחץ על הפלוס, נבחר איזה סרט שנרצה, ישר מביא אותנו לגלריה שלנו, נבחר וידאו, איזה שנרצה לערוך, לא קריטי מאיפה תביאו אותו, סרטון שצילמתם, סרטון שהורדתם באינטרנט, אין בעיה. אבחר את הסרטון הזה, סרטון כושר, אלחץ וי, צור סרט, הסרט ישר יופיע לי כאן. להלן כל האופציות, נלחץ על הסימן שלה, נוכל לראות את כל האופציות. יש לנו אופציות של ערכת נושא, אופציות של להוסיף מדיה, אם נרצה כאן בפלוס, אופציות של לפצל בין הקטעים, אופציות של מהירות, slow motion, הילוכים מהירים, הילוכים איטיים, אופציה של שמע, נוכל לבחור כמה אנחנו רוצים שישמעו מהמוזיקה, להיבא מוזיקה חדשה. אוקיי, לאחר מכן שסיימנו, נוכל לעשות סיום, לשמור את הסרטון ולהיבא אותו למי שנרצה, האם זה במייל, אם זה בוואטסאפ, בין אם זה למישהו אחר שרוצה לערוך עם iMovie. וזהו, תודה.